נמצאים גם בימים שלפני יום ירושלים, וגם נרצה להתחבר קצת למציאות הכללית שבתוכה אנחנו חיים. כידוע, בימים האחרונים יש דיבורים של גם של נשיא ארצות הברית, שהוא יש לו כמובן מה לומר בענייני העולם, וגם של ראש ממשלתנו, שגם הוא כמובן יש לו מה לומר. ננסה לחבר ולקשור קצת בין הדברים. נקודה ראשונה שחינוכית היא מאוד חשובה לנו, איך להתייחס לנאום כזה של ראש הממשלה. מי שלא יודע מה מדובר, אפשר לומר אשרה וטוב לו בגדול, בכל זאת צריך להיות מחובר גם לענייני, לפחות לענייני כלל ישראל, להיות מחובר בצורה מינימלית. אז מספיק לשמוע ככה, מי שיש לו שמיעה טובה, סלקטיבית, יכול לשמוע ממש בכמה דקות, יכול להתרשם ממה שהיה, כדי להיות מחובר קצת למציאות שבתוכה אנחנו חיים. ומדובר על נאום של ראש הממשלה, שהוא נשא אותו אתמול בפני חברי הקונגרס האמריקאי, והוגדר כנאום חשוב, שבו בעצם הוא פורס את עיקרי משנתו, תפיסת עולמו בעניינים של כלל ישראל וארץ ישראל והמאבק הידוע שיש בינינו לבין שכננו. והחינוך הראשון הוא איך מתייחסים לדברים כאלה, לא בצד השטחי שלהם, אלא בצד העמוק שלהם. מהר מאוד אפשר להתאפס לניתוחים שטחיים. הניתוחים השטחיים, לא מדבר על זה שהם נגועים בחוסר אובייקטיביות. זאת אומרת, מי שמנתח את זה מנקודת מבט שלו, שהוא כביכול עיתונאי אובייקטיבי, אבל בעצם הוא מכניס את כל דעותיו בתוך הניתוחים. אנחנו אני מקווה שאנחנו לא כל כך, אבל הציבור שהוא צרכן של תקשורת, ומביאים לו את זה בצורה מאוד דרמטית ומעניינת, אז הוא לפעמים שותה בצמה את הניתוחים האלה, שהם קודם כל מושפעים כמובן מתפיסת עולמו של האומר, שהיא בדרך כלל לא כל כך נוטה לכיוונים לאומיים, תורניים, ארץ ישראלים וכדומה. והזהירות הראשונה היא קודם כל להיזהר לקבל את הניתוחים האלה כתורה למשה מסיני, וזה קורה לפעמים גם לאנשי תורה, גם לאנשי אמונה, שיותר מדי מקשיבים לדברים האלה, הם מתחילים לדקלם ולומר את מה שמכניסים להם ושוטפים להם את הראש, וצריך מאוד להיזהר. נניח שמי שמנתח
הניתוח שלו הוא אובייקטיבי, ולא מושפע מדעותיו. עדיין הניתוחים ברובם הם ניתוחים חיצוניים. הם ניתוחים שטחיים. מה הוא רצה להשיג? הוא דיבר בעצם בגלל שיש לו בעיות בארץ. הוא דיבר נגד הנשיא, כי יש לו איתו איזה, היה לו איתו איזה עימות. כל מיני ניתוחים כאלה מאוד מאוד מקומיים, שטחיים, נקודתיים. ואנחנו לפעמים נופלים בתוך הרשת הזאת, וגם כן נכנסים לתוך השיח הזה, ודנים מה הוא השיג, ומה הוא הרוויח, ולמי זה טוב, ולמי זה לא טוב, וכו' וכו'. אדם מעמיק הוא ודאי אדם שחי מתוך תפיסה אמונית, עמוקה, היסטורית, רחבת היקף. הוא לא מתעלם מנאום כזה ואומר, שטרד לא אכפת לי בכלל מה שהוא אומר, מי הוא בכלל, מה אני מחכה למלך המשיח שיבוא ויופיע פה את האמת העליונה ותעזוב אותי מכל מה שאומר אחד כזה או אחד אחר, זה בכלל לא רלוונטי. אולי מי שהתפיסה שלו היא תפיסה אחרת מבחינת הגישה למהלך הגאולה, אומר ככה. אבל מי שחי בכל זאת בתודעה שאנחנו חלק מהעם הזה, החוזר לציון, וממשלת ישראל היא, כדברי הרב קוק במשפט כהן, היא התגלות של מלכות ישראל, היא סוג של התגלות של מלכות ישראל, כמובן לא שלמה ורחוקה מלהיות שלמה, אבל מלכות ישראל מתגלה פה, לא דרך מלך ספציפי, אלא דרך ממשלה. כך כותב הרב קוק. בתור הסתכלות כזאת, אז מה שאומר בא כוח ממשלת ישראל, שהוא ראש הממשלה, שהוא לכאורה פה כרגע מבטא איזשהו קול של עם ישראל כלפי אומות העולם, נראה שלא נכון לגמרי לבטל את זה ולא להתייחס אל כאילו זה לא פה. זה פה, חשוב להבין מה קורה פה דווקא בשביל להבין איפה אנחנו נמצאים. ואיפה אנחנו נמצאים מבחינה ערכית, מבחינת באמת העניינים העמוקים שנמצאים פה על סדר היום. ואם מסתכלים על מה שנאמר שם, קודם כל להגיד כמה דברים חיוביים בעיניי, אני יודעתי שחשוב לא לבטל אותם ולראות שהם קיימים. צערנו אנחנו נראה אחר כך דברים אחרים שהם כמובן הרבה יותר קשים ולא פשוטים. אבל אם אנחנו נכנסים, מסתכלים על העניין, אז קודם כל, כשראש הממשלה מדבר על זכות היסטורית, וכל זה אני כמובן ניזון, ככה קלטתי את עיקרי הדברים, אני חושב שאני פחות או יותר מכוון לעיקרי הדברים שנאמרו שם, ולא לכל הפרטים הקטנים, אבל אזכור של זכות היסטורית, של עם ישראל בארצו, איזושהי אמירה שיש כאן אבות לאומה, יש כאן מורשת לאומה, והיסטוריה לאומה, וזכויות היסטוריות על המקום הזה, זה ודאי דברים שאמיתיים, וצריך לברך עליהם ולחזק אותם, שיש כוח, גם לזה צריך כוח, לצערנו זה מאוד לא מספיק, אבל אנחנו שמחים גם על הכוח הזה שהיה פה כדי לומר את הדברים האלה. דבר נוסף שהוא מבחינתנו כל כך טריוויאלי ופשוט, אבל בכל זאת, במציאות המסובכת שלנו, מנהיג שגם את זה אומר, מזכיר דברים כמו שיש חובה אלמנטרית של השכנים שלנו להכיר בנו כמדינה יהודית עצמאית פה בארץ ישראל. זה כמובן דברים פשוטים לנו לחלוטין, אבל אם אני נכנס לראש שלו, צריך בשביל זה גם קצת כוחות לעמוד בפרץ בפני אומות העולם, שמאיימות גם כן כידוע בתמיכה באויבים שלנו בכל מיני דברים, לעמוד ולהגיד זה בתנאי ש...
תהיה הכרה בנו, מינימלית, בסיסית, לפחות בזכות שלנו לנשום ולחיות פה באזור. ולזה מצטרפים דברים כמו אזכור של, של ירושלים, כמו אמירה שעם עם אנשים מסוימים, עם ארגונים מסוימים, אין מה לדבר, מי ש... כן, כביכול יש הפרדה, אבל נניח שיש את ההפרדה הזאת, אז עם החמאס אנחנו לא מדברים, כי הם טרור נטו, איתם אין לנו בכלל עסק, לא שייך בכלל להתחיל לדבר איתם. ואולי הנקודה האחרונה, שהיא עוד פעם מאוד שטחית, אבל צריך להזכיר אותה, במובן השטחי צריך להזכיר אותה, שיש כאן איזה ניסיון למצוא איזשהו מכנה משותף של חלקים בעם ישראל, חלקים נרחבים בעם ישראל, שמסכימים לעקרונות האלה. וכמובן, לא מדבר עכשיו על החוכמה הפוליטית שבעניין הזה, כי אמרנו שאנחנו לא עוסקים בניתוחים שטחיים, אבל אם נלך לצד הערכי, למצוא מכנה משותף ואחדות בעם ישראל זה כמובן דבר שיש לו, יש לו ערך, יש לו ערך מסוים. אם כי כמובן תלוי סביב מה האחדות, וצריך גם לשים את הדברים במקומם, איפה האחדות היא סביב דברים ש, שאסור להתאחד עליהם בשום פנים ואופן. אבל עצם העניין של הניסיון לאחד ולמצוא איזשהו מכנה משותף, יש בו גם כן איזשהו נקודת אור. אז אלה דברים שאנחנו צריכים להגיד גם, קרא לזה גם להגיד מילה טובה. אבל צריך מאוד להיזהר. למה צריך מאוד להיזהר? כי דווקא בגלל שיש מישהו שהוא כביכול לאומי, והוא, יש כמה דברים שבהם הוא מרים את כבוד ישראל, וזוכה למחיאות כפיים סוערות בקונגרס האמריקאי על הזכרת דברים שהזכרנו. מזכיר פה, מזכיר שם, ביטחון ישראל, ביטחון, זכות וכולי, ירושלים, מזכיר דברים. דווקא בגלל זה אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר ולהבין את המשמעות של הזהירות הזאת מבחינתנו, זה לא סתם להיזהר, אלא צריך להבין מה זה אומר מבחינתנו. האם יכול להיות מצב שמישהו מאיתנו שומע הסכמה של ראש ממשלה בישראל להקמת מדינה אחרת בתוך גבולות ארץ ישראל הכי מובטחים והכי שכל ההיסטוריה הישראלית, כל התורה שלנו, כל הקדושה שלנו, כל החיים שלנו התנהלו במקומות האלה. איפה דוד המלך מסתובב? איפה מסתובבים כל המלכים, כל הנביאים? איפה מסתובבים? באותם מקומות שעליהם הוא מסכים בשמנו. הוא מסכים בשמנו, בשם עם ישראל. אנחנו עם ישראל. והוא בא ואומר בשמנו, הייתי רוצה, הייתי שמח, אם היה אפשר, כמובן, אני מאמין בארץ ישראל, ואני אוהב את ארץ ישראל, ויש לנו זכות על ארץ ישראל, אבל אין ברירה. יש פה עם אחר, הגיע לו זכויות, וצריכים לתת לו בנדיבות. ככה הבנתי שנאמר אתמול, צריך לתת לו בנדיבות, שטח, נדיב, זה אומר שלא מעט יישובים ישראלים, ועכשיו ככה עושים התפתלויות, כאילו לא יפנו אותם, אלא הם רק אם יהיו שם, יישארו תושבים של פלסטין המורחבת. מה הוא חושב שאנחנו טמבלים? על מי הוא עובד? השורה התחתונה, כשהייתה תוכנית החלוקה, ידוע, כ"ט בנובמבר, נדמה לי ט"ז כסלו,
משום מה נחרט התאריך הלועזי, איכשהו שמו את כפתת, אז זה נראה כאילו זה תאריך עברי. אבל 29 בנובמבר, הוא היה בכסלב, נדמה לי תת זין, היות זין בכסלב באותה שנה, כידוע, באומות המאוחדות החליקו על תוכנית החלוקה, חלוקת ארץ ישראל. כידוע, יצאו לרחובות המונים כדי לבטא את שמחתם, שכמובן אמיתית, על כך שהנה הסכימו לתת לנו מדינה, אבל ידוע שאנשי אמת, אנשי קודש, הרב צבי יהודה זצ"ל והרב חרל"פ, מי שמכיר את התיאור, התיאור הוא תיאור מאוד קשה. התכנסנו, מספרים, התכנסנו בבית של אחד מהם, הרב צבי יהודה בבית, ובכינו. בכינו. תוכנית החלוקה, מחלקים את ארץ ישראל. מחליטים אומות העולם. ושם הם בחרו על אומות העולם שהחליטו. אנחנו צריכים לבכות קודם כל בתוכנו. קודם כל צריך לבכות מבפנים. אחר כך צריך לשאול את עצמנו מה עושים עם הבכי הזה. אבל קודם כל, אדם ששומע את זה ככה לסדר היום, וממשיך הלאה, ולא עוצר רגע ואומר רגע, הוא בשמי, בתור ראש המדינה שלי, בא בשמי ואומר, בין היתר, שהוא מוכן לתת בנדיבות להקים ישות אחרת עם סדרים של מדינה, טוב, אז מפורזת, שלא יהיה בעיה ביטחונית, כל מיני... לתת ישות אחרת לעם אחר על שטחי ארץ ישראל הקדושים. אנחנו יכולים, אפשר לעבור דבר כזה, צבי יהודה אז מסופר, היה חוזר על זה הרבה, על הפסוק, ואת ארצי חילקו. ופה מישהו משלנו עומד ואומר, ואת ארצי חילקו, אני מחלק את הארץ, אני נותן את הארץ. מדרש תנחומא מופיע שכשהאדם מביא ביקורים לבית המקדש יש שם ביטוי, הזכרנו אותו לא פעם כי הוא ביטוי מאוד חזק. אדם בא, מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא על כל מיני דברים ואז כתוב במדרש ככה: ראה יש כל שביקיע, תאנה שביקרה, רימון שביקיע, מניחו בסל והולך לירושלים ובא ועומד באמצע הזרה ומבקש רחמים על עצמו ועל ישראל ועל ארץ ישראל. שנאמר, השקיפה מעון קודשך. ולעוד אלא שהיה אומר, איני זז מכאן עד שתעשה צרכי היום הזה. שכתוב אחריו, היום הזה השם אלוהיך מצווך לעשות וכו'. אדם מגיע, כולו מגיע חדור באהבת הארץ, מביא איתו את הביקורים שביקרה גינתו ושדהו. מגיע לירושלים והוא מבקש רחמים על עצמו, לגיטימי, הוא מתחיל מעצמו, אדם קרוב אצל עצמו, מבקש רחמים על עצמו, ועל ישראל, כואב את הכאב של עם ישראל, והוא מגיע לירושלים ומבקש על כלל ישראל רחמים, על כל מיני צרכים שיש לעם ישראל, ועל ארץ ישראל. הוא מבקש רחמנות על ארץ ישראל. זאת אומרת, הוא חי ומרגיש את הכאב, כביכול שיש לארץ מזה שיש פה כל מיני דברים שהם לא שלמים שקשורים לארץ. אחר כך כתוב שאם הוא אדם כזה אז הוא, אז המדרש אומר שהוא לא זז משם עד שנענים, עד שבקשתו נהנית. מאוד מעניין, כלומר יש סוג של מסירות כזאת, של תפילה כזאת, של כוח כזה, שאדם כביכול יכול לעמוד מול הקדוש ברוך הוא במין תביעה כזאת, ולהגיד, אני לא זז מפה עד שאתה... שזה צריך להיות אחד כזה שמבקש רחמים על ישראל ועל ארץ ישראל. יבוא האומר ויאמר,
בסדר, הוא אמר, זהו, זה לא, זה לא אני. אני מבחינתי באמת כואב לי. נראה לי שדי כואב לי על מה שהוא אמר. מה אני יכול לעשות? הוא הראש ממשלה, הוא אמר, הוא הקובע, מה אני יכול לעשות? צריך פה טוב להבין כמה דברים שיכולים לשנות אצלנו את כל תפיסת החיים. חז"ל אומרים, מחלוקת. האם המנהיג הוא כפני הדור, או שהדור הוא כפני המנהיג? פרנס לפי הדור, בלשון חז"ל. פרנס לפי הדור, או דור לפי הפרנס. מה הכוונה? דור לפי הפרנס, הכוונה היא, הפרנס משפיע על הדור. מה שהוא, ככה כולה. פרנס לפי הדור, הכוונה היא הפוך. המנהיג, לפי הדור. לפי הציבור, ככה יהיה המנהיג. אליבא דאמת, כמובן, כמו הרבה דברים, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה נכון בערבוביה, ויש דורות כאלה ודורות כאלה, אבל אנחנו יודעים שככל שמתקרב, ככל שאנחנו נמצאים יותר בעומק הגאולה הזאת, השלישית שבה אנחנו נמצאים, אנחנו יותר חזק במהלך של דור שהוא הפרנס ולפי הדור. כי היום זו גאולה שלא מנהיגים עושים אותה, אלא הציבור עושה אותה. הציבור עולה, הציבור פועל, מלמטה למעלה. והמנהיג מקבל את כוחו, אגב, זה גם די ככה בצורה פשוטה, וכל הזמן הם עושים סקרים, הם מסתכלים לאיפה הרוח נושבת, וכשהם רואים שמשהו מתאים להם לפי הזה, אז הם גם יודעים ככה ללכת לפי הרוח שנושבת, כי הם רוצים להיבחר וכדומה. שוב, בצד השטחי של הדברים. לפי המהלך הזה צריך להבין שקודם כל השאלה הראשונה שכל אחד צריך לשאול את עצמו, אם המנהיג אמר ככה, אני חייב קודם כל לשאול את עצמי, שאלה הכי פשוטה ונוקבת, לשאול את עצמי, האם אני באמת כואב לי? כי המנהיג שלי אומר ככה, והוא הפרנס שלי, והוא בא מכוחי, ואי אפשר להגיד פה, הוא לא בא מכוחי, הוא... אני בסדר, אבל הוא של אחרים. אנחנו עם אחד. אנחנו עם אחד, והמנהיג הוא של כולנו. ואם המנהיג שלי אמר ככה, או עשה ככה או אחרת, אני צריך לשאול את עצמי, איך אני בתחום הזה? אנחנו הזכרנו את זה פעם, יש מאמר נפלא בחז"ל, על הפסוק, אשר נשיא יחטא. אומרים חז"ל, אשרי הדור שהנשיא שלו נותן לב לחטוא. כי כתוב אשר, מה זה אשר? המילה מיותרת, אלא אשרי, אשרי הדור שהנשיא שלו נותן לב לחטוא. מה הכוונה נותן לב לחטוא? הכוונה היא נותן לב להביא קורבן על חטאתו, לא לחטוא. לעשות את החטא, אלא לחזור בו מחטאו. שאלה מתבקשת, למה אשרי הדור? אשרי הנשיא, שאם הוא טעה, הוא לא מתבייש להגיד טעיתי ולהביא קורבן, אם זה בית המקדש קיים, או סתם להגיד, חטאתי, אביתי, טעיתי, ולחזור בו מה שהוא עשה. אומרים חז"ל, לא, אשרי הדור? אם הדור הוא כזה, בדוגמה הזאת, אם אנחנו כאלה שכשאנחנו עושים טעות אנחנו מודים עליה, כולנו יודעים כמה זה קשה. כמה זה קשה שעשית טעות, שפגעת במישהו. כמה זה קשה לבוא למישהו ולהגיד, תשמע, מצטער, עשיתי לך ככה, אתה אפילו לא יודע אולי, אמרתי לך ככה, לקחתי לך ככה, פגעתי בך ככה. ודאי אם ההוא שם לב,
ולבוא ולבקש סליחה ולהגיד טעות, היה מאוד קשה. בן אדם לחברו וגם כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל אם הדור הוא כזה, מבחינה מוסרית, אם הדור הוא כזה שככה היחסים החברתיים, אז גם הנשיא יהיה כזה. אשרי הדור שהנשיא שלו נותן לב לחטוא. שגם זה תחום שלצערנו, אנחנו לפעמים אומרים למנהיגים, נו מה, אתה לא רואה שטעית, עשית טעויות היסטוריות, הסכמים, כל מיני מהלכים, לא מדבר על דברים אישיים. תבוא, תגיד, טעיתי, מילה אחת, אתה בן אדם, מותר לך לחתון, נקבל את זה, נקבל אותך באהבה, תגיד, טעיתי. קושי בקושי אפשר למצוא מישהו כזה שאומר טעיתי. פה צריך להיזהר, הוא יגיד, טוב, בעיה אצלו. אם הוא לא אומר טעיתי, אני צריך לשאול את עצמי אם אני אומר טעיתי. אם אני וחבריי ואנחנו נוהגים ככה. אם ראש הממשלה שלי אומר שהוא מוכן לתת ישות אחרת בארץ ישראל, אני צריך לשאול את עצמי, אני מחובר לארץ ישראל? אני אוהב את ארץ ישראל? אני מבקש רחמים על ארץ ישראל בתפילה שלי? אני כואב לי שאני שומע אותו אומר ככה? קודם כל אני בפנים. כי קודם כל זה מתחיל מתוך כל אחד ואחד ואחד מאיתנו. בהנחה שכן, ברוך השם, אני בריא. אדם מסתכל על עצמו, אומר לעצמו, כן, ברגע ששמעתי את הדברים האלה, הרגשתי כמו חץ בלב, הרגשתי כאב עצום, הרגשתי פגיעה. ברגע שרק קצת חשבתי על זה, אמרתי לעצמי, וואו, מה הוא נותן פה, מה הוא עושה פה, איך... אגב, לא כדאי פה לחיות ב... יש כאלה שאומרים, טוב, לא תעזבו, לא מתכוון ברצינות, הרי מילא הם לא יכירו במדינה יהודית, ומילא זה לא יהיה, ומילא החמאס והאלה ביחד, אז בכלל זה סתם חבל הזמן, זה סתם הוא אומר. חבר'ה, אין פה סתם. אין פה סתם, לא בגלל שאני מאמין שמחר בוקר זה יקרה, אבל יש פה אמירה. יש פה אמירה שהיא פועלת, היא פועלת במציאות, כל דיבור הוא פועל. ותראו איזה הישג לפני כמה שנים, לא מדבר על תקופה שאני הייתי בגילכם, תורנר, צעיר, מי היה חולם בכלל לדבר על מדינה פלסטינאית? זה היה שמאל הזוי, קיצוני, שהיה מעיז לדבר על דברים כאלה. רוב הציבור הלאומי לא היה בכלל בכיוון הזה. קבוצת אנשים שמאמינה במשהו. לשיטתם, מאמינה בזה עד הסוף, שזה כבוש, ואין לנו שום זכויות, ואנחנו חייבים לתת, ולהחזיר, ולעשות מדינה. קבוצה קטנה, מאמינה במשהו, הולכת עד הסוף עם מה שהיא מאמינה, לאט לאט זה חודר. חודר, בהתחלה את השמאל הלאומי, ואחר כך זה מגיע לימין הלאומי, וזה חודר, וחודר, וחודר, ולאט לאט זה פתאום נהיה משהו שאמרנו, הסכמה לאומית. דיברנו קודם על הסכמה לאומית. לכאורה על משהו חיובי. הנה, הגיע להסכמה לאומית על מה? על זה? על זה נשמח שיש הסכמה לאומית, על הדבר הזה? אבל אפשר ללמוד מפה לימוד גדול לכיוון ההפוך. שאם אתה נחוש במשהו ומאמין בו באמת וחי אותו באמת בכל נימי נפשך ויודע שזאת אמת ומברר את האמת הזאת ואתה לא משאיר את הבירור הזה רק לעצמך אלא אתה אומר לעצמך יש לי אחריות עצומה להוביל את הבירור הזה לכל ישראל כי זאת אמת גדולה שאני מאמין בה, ואני חי אותה. ויש בכוחי, יש בכוחנו, לקחת את הדבר הזה, ולאט לאט, לאט לאט, ולא דווקא בדרך ישירה בדיבור על...
בדיבור על ארץ ישראל. אלא בעצם זה שאנחנו בונים את עצמנו בצורה מאוד מאוד רצינית ועמוקה. שזה מוביל אותנו לאישיות הזאת של המביא ביקורים, שהוא מבקש רחמים על עצמו. כי הוא מכיר את עצמו לעומק, והוא יודע על מה לבקש רחמים על עצמו. ואכפת לו מעצמו, לא בצדדים החיצוניים של עצמו. ואכפת לו מעצמו באמת בעומק, הרוחני שלו. הוא מבקש רחמים על ישראל, כי אכפת לו מעם ישראל, והוא מברר את הצרכים של עם ישראל ואת המהות של עם ישראל. הוא עושה את זה דרך ליבון מעמיק, כשהוא יושב והוגה בתורתו של המהר"ל בנצח ישראל, ובאורות ישראל, ובכוזרי, ובחסידות. ומכל הכיוונים מברר באמת את הערך של עם ישראל, עד כדי שהוא באמת מבקש רחמים על ישראל. והוא מברר לעצמו עמוק את ארץ ישראל. והכל מתוך בירור ערכי של, בכלל של ערכי התורה, דרך כל סוגיה וסוגיה שהוא לומד, וכל דבר ודבר שהוא פוגש, הוא מברר אותו לעומק, בונה את עצמו בעומק כזה, תוך העומק הזה, הוא מקרין החוצה בעוצמה אדירה. הדבר שהוא פשוט, פשוט מבפנים, זה אור כזה, שהוא פשוט לאט לאט מתפשט ומאיר, ובסופו של דבר אתה פתאום מוצא ועוד אחד ועוד אחד שבנו את עצמם בצורה כזאת עמוקה, אתה פתאום מוצא מאות אלפי אנשים שבעצם חיים את הדבר הזה, כמו שלהבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו שאמרנו קודם, אנשים שהאמינו באיזה דרך הכניסו אותה, התאגעו אותה, פתאום תפס. בוואקום שאין משהו אחר, זה תפס. כי אם אין לאנשים משהו אחר, והם נמצאים ככה, כידוע, בעם ישראל יש קבוצות קטנות יחסית שיש להם דעות יותר מוצקות, ויש הרבה אנשים שהם ככה מסתובבים באמצע. וכשיש מישהו חזק, מישהו אמיתי, שמושך לאיזשהו כיוון ומאמין בו וחי אותו, הוא נכנס בוואקום הזה, ואנשים פשוט נמשכים אליו, והולכים בדרכו ובדעתו. ואנחנו הקדר הזה, אנחנו האנשים האלה. במלחמת ששת הימים, בעצם היא נקודת פרשת המים, שכבר אי אפשר עכשיו לדבר עליה, וצריך למצוא לזה עוד מקום לדבר עליו, אבל היא קו פרשת המים שבו יש בציבוריות הישראלית, יש כאלה שבשבילם זה יום האסון, מבחינת נכבה, יום האסון שבו נהיינו כובשים ושולטים ופשוט הרסנו את עצמנו, הרס נוראי, ובאמת מבחינתם זה כאב גדול, ומתוך זה גם שנאה גדולה לכל כל ההתיישבות ולכל מי שמזדהה עם ההתיישבות וכדומה. וציבור אחר שבא ואומר, מלא בעוצמות, מלא בשמחה, עם ברור מאוד עמוק מבחינתנו שזאת האמת, זאת האמת, וכל השכנים שלנו הם רק שליחים אלוקיים לברר לעצמנו את העניין הזה. הם לא היו עם אף פעם, והם לא עם, ויש פתרונות איך מתייחסים אליהם בצורה הכי הומנית והכי אנושית והכי הוגנת שיכולה להיות בתור אנשים שרוצים לחיות פה. ואם אנחנו מאוד נחושים וברורים, יש להניח שגם חלק לא ירצו, ויש כאלה שמאוד ירצו, ובתנאים שניתן להם מאוד ישמחו על זה, יהיה להם יותר טוב בכל ארצות ערב שבהם אף אחד לא רוצה לקבל אותה. זאת האמת. אבל אסור להיות פרווים כאלה וכאלה צמחוניים וכאלה שמסתובבים ומושפעים מכל מיני דעות ולא מספיק עמוקים ונחרצים ושואפים להנחיל את התפיסה הזו. לא לחיות ככה באיזו אדישות, פטירים כדי שתקעת, בסדר, הוא אמר, והם אמרו, הם אפשר לחיות הלאה באיזה מין, זה עובר ונראה מה יהיה.
צריך להבין שאנחנו צריכים להשפיע על המציאות. אם אנחנו לא נשפיע על המציאות, יש מישהו אחר שמשפיע על המציאות. ויש אנשים עם כוח, יש אנשים עם עוצמה, לשיטתם, זאת עוצמה שהיא לא יונקת מהקודש. יש לה נקודות אמת בקודש, אבל הרוב שם לא בא מהקודש. אבל יש עוצמה, והעוצמה משפיעה. ומול העוצמה הזאת צריך לבנות עוצמה פי כמה וכמה, ויש את זה בידינו. אבל אנחנו לא מספיק עושים את זה בעוצמה הראויה, כדי שפשוט ינהרו אלינו לרצות להיות קרובים לדרך הזאת. כי הדרך הזאת זה לא ארץ ישראל. ארץ ישראל זה חלק ממכלול, אבל מי שחי את כל המכלול הזה ורואה איזה עוצמה של אנשים, איזה מידות, איזה אחריות לאומית, איזה אכפתיות, איזה אהבת העם, איזה אהבת תורה והמורשת וההיסטוריה, ואחריות וערבות הדדית. רואים אנשים כאלה, רואים עוצמה כזאת, עוצמה גם של, של, של ידיעה, עוצמה של, של אנשים חכמים, אנשים עמוקים, אנשים מלאים, קדושים. אנשים מתחברים, פה ושם רואים דברים כאלה. והאחריות שלנו היא עצומה. אנחנו רק בשבועיים האחרונים הגיעו אלינו פה איזה שתי משפחות רוסיות שרוצים לעשות פה בר מצווה. אחת אמרה שהבן שלה שואל את השאלות, היא לא יודעת לענות. שואלת אותו, למה כל הגויים שונאים אותנו? מה זה עם ישראל? היא אומרת, אני לא יכולה לענות, אני צריכה איזה בחור שיענה לו לשאלות האלה. בדיוק עכשיו גיל זה בר מצווה, מתחיל לשאול שאלות. וחוץ לזה שרוצים תופעה מעניינת שאנשים עולים מרוסיה ורוצים לעשות בר מצווה יהודית עם עלייה לתורה ורוצים שזה יהיה בישיבה, מתאים להם הדרך הזאת, מתאים להם האנשים האלה, שזה יהיה פה, שזה יהיה אצלם. ומתחילים כבר להעביר לחברים, אחד מעביר לשני, וכשהיא באה אלינו היום, אז היא כבר אומרת, יש עוד מישהי שאולי בדרך. יכול להיות מבול. אנחנו צריכים ליצור קדר של אנשים שמסוגלים לספק את כל, את כל הצרכים האלה של ה... תארו לכם פתאום מבול של אנשים שבאים וטובעים, בטף. גם בטט, יטביעו אותנו בתוכם מרוב שהם הרבה. זה ככה שזה יגיע. אם אנחנו נהיה מה שאנחנו, אם נהיה מלאים בעוצמות שאנחנו צריכים להיות מלאים. בעזרת השם, אנחנו נחזק ונעמיק את תפיסתנו, כל אחד עם עצמו, כולם ביחד. ליצור אור גדול שבעזרת השם ייתן כוחות למנהיגים שלנו לא לעצור בשלב שהם אומרים היסטוריה, פעם וכולי, אבל אלא כוח הלאה, אל תדאג, אנחנו מאחוריך, תגיד לעולם את האמת, אל תיבהל, תגיד מי זה עם ישראל, תגיד את התפקיד שלו, תגיד את השליחות שלו ההיסטורית, התנ"כית, התורנית, אל תפחד, זאת האמת. ולכן אין פה מקום לעודם, יש פה רק עם אחד שיכול להיות פה. ותיתן פתרונות, אפשר לתת פתרונות, זה לא הבעיה. אבל תהיה נחוש, תהיה בהיר, תהיה ברור. כשתהיה ברור, לא ייכנסו ספקות גם לאחרים. אבל כשאנחנו ככה מגמגמים, ברור שנכנסים ספקות בתוכנו, ומילא לאחרים יש מקום להיכנס, והם נכנסים. הם נכנסים דרך אגב גם כפשוטו, לפני שבוע, שבועיים, מתי זה היה, גם התחילו לעבור לנו את הגבול. התחילו כפשוטו להיכנס לנו בסדקים, לא רק מבחינה כאילו איזה מין משהו וירטואלי כזה שנכנסים לנו בסדקים. זה בסוף נהיה משהו ממשי, כשאתה לא ברור לך האחיזה שלך, אז הם נכנסים כפשוטו, חוצים את הגבול, לא יאומן. מאות אנשים חוצים גם את הגבול בהליכה, נכנסים בלי רובים, בלי כלום, פשוט נכנסים. מחר זה יהיה עשרות אלפים, מאות אלפים, אנחנו לכאורה בבעיה, אבל אנחנו יכולים לא להיות בבעיה. אנחנו נחדיר את מלוא האמונה והכוחות האלה. עם ישראל יהיה מלא בכוחות האלה, אין סיכוי, אין מישהו שיכול עלינו, חבל הזמן, זה ברור לגמרי. אבל זה מתחיל בית המדרש, זה מתחיל מהכוח של האנשים שנמצאים פה, צריכים להתמלות מזה בהרבה מאוד כוח לעשייה היומיומית שלנו, בעזרת השם.
שנזכה ונצליח. יש בחוץ סדר יום, סדרי היום של ימי שישי ושבת הבאים עלינו לטובה. אם יש למישהו איזה הערה באלף או בעין שהוא רוצה להאיר את עינינו לגבי הלוח זמנים, שהוא רוצה להבין משהו, אז אנחנו פה, שלומי ואנוכי ואחרים, אז נשמח לשמוע את הערותיכם המועילות. בעזרת השם, נזכה בזכות יום ירושלים הקרוב, בגאולה שלמה.